היינו מוכנים להכל, אמרתי זה כבר אתמול, פגשנו עם קבוצה באמת חזקה, כל משחק חוץ באירופה נגד יריבות שהן אלופות בליגה שלהן, זה מאוד קשה, אני שמח, עשינו פה ניצחון גדול. דולב לא היה קשיר במאת האחוזים לפני המשחק, הוא עשה אימון וחצי במהלך השבוע, אבל דולב זה לב אחד גדול, לא היה מוכן לוותר על המשחק, עלה היום כקפטן פעם ראשונה במכבי חיפה, הרגיש טיפה התקפצות, לא משהו חמור, זה כבר היה מראש, תכננו זה מראש, הוא ישחק מחצית, גג 60 דקות, אני מקווה שהוא יהיה מוכן למשחק הבא. לגבי ענן, זה החלטה מקצועית נטו, אני מכיר את הילד הזה מהנוער, והוא כבר משחק כמה משחקים במכבי חיפה בוגרים, הוא עולה בלי הריג של נחיתות, ילד מאוד מאוד בוגר, ואני מאוד שמח שהוא עשה היום בישול בגול הראשון, עשה משחק טוב. אמרתי את זה אתמול, אנחנו מכבי חיפה, אנחנו נבוא לכל מגרש, קודם כל לבוא ולנצח. ברור שבסוף אתה צריך לראות איך מתפתח המשחק, אבל מהרגע הראשון, זה מה שאמרנו לשחקנים, זה מה ששידרנו, בכל מגרש, בית חוץ, ואני מאוד שמח, באמת עשינו פה ניצחון שהוא מאוד חזק, כי פגשנו פה באמת יריבה מאוד פיזית, ידענו על הנייחים שלהם לפני המשחק, הם כבשו 5 נייחים מתוך 6 שערים שהם כבשו, שוב עשינו פה באמת ניצחון טוב. אבל שוב, אנחנו צריכים להישאר צנועים, יש לנו עוד מחצית שנייה בבית כמובן עם הקהל שלנו, אבל יהיה לא פשוט, אני מקווה שאנחנו נעשה את העבודה. גם פרנזי עשה משחק מדהים, הוא כל הזמן, לא משנה אם הוא עושה גול, או גם הוא פחות איכותי מבחינה התקפית, שם באמת הלב על המגרש, הוא עובד קשה. כמו כל הקבוצה, אני גאה בו, גאה בכל השחקנים עשינו, אמרתי עוד פעם, משחק אדיר ברמה הפיזית, ברמת המאמץ, ואמרתי אתמול, חשוב שאנחנו נהיה מלוכדים וחזקים ביחד, ואני מאוד שמח שזה בא לידי ביטוי במגרש היום. אנחנו מתעסקים בכדורגל, אתה יודע, כל משחק מתפתח אחרת, אוי ואבוי לנו אם אנחנו נחשוב שאנחנו חוזרים הביתה, ואז יהיה לנו קל. ברור שהקהל שלנו שחקן מאוד משמעותי, שחקן ה-12 שלנו, אבל עדיין, קבוצה לא פריירית, תבוא, היא יודעת שזה הצ'אנס האחרון שלה, אנחנו צריכים לבוא חכמים, טקטים, והדבר הכי חשוב, מלוכדים, שוב, עוד הפעם, שזה המסר, הדבר הכי חשוב לי, השחקנים היום באו והביאו את זה למגרש. כולם עבדו בשביל הקבוצה, וזה משהו שמאוד חשוב לי גם לגומלין.